תמצאו לעצמכם תנוחה נוחה בכיסא. אתם מוזמנים לעצום את העיניים ולעשות 3 נשימות עמוקות. זה עוזר לנו להתאגן בגוף ולהיות בכאן ועכשיו. קחו לעצמכם כמה רגעים להשקיט את התודעה, לשחרר את המחשבות, להיות במגע עם מה שקורה כאן ועכשיו. ועכשיו תדמיינו הר. הר גבוה שהבסיס שלו מאוד מאוד רחב ויציב. הוא נטוע באדמה והפסגה שלו גבוהה מאוד. נמצאת שם, נושקת לעננים. יכול להיות שזה הר אמיתי שראיתם אותו, ויכול להיות שזה הר שאתם מדמיינים אותו ברקע הזה. ועכשיו תדמיינו שאתם ההר הזה. הרגליים שלכם יציבות על הקרקע, והראש פונה למעלה לכיוון השמיים. וכמו ההר הזה, אתם מאוד יציבים. ולמרות שההר מאוד יציב, הוא כל הזמן משתנה. בקיץ מאוד חם. כל הצמחייה עליו מתייבשת, פרחים נובלים. אבל ההר נשאר יציב למרות כל השינויים. ההר גם לא חושב על מה שהיה. הוא לא חרד מפני מה שיגיע בעתיד. פשוט יושב ביציבות עם כל מה שקורה. העונות מתחלפות, מגיע סתיו, נהיה קר, מתחיל לרדת גשם. וההר מתחסה בצמחייה ירוקה. ההר נשאר יציב למרות כל השינויים. ההר לא משתוקק לדברים שהיו. הוא גם לא דואג לקראת מה שיבוא. הוא יושב ביציבות. ובאופן קבוע עננים מתחלפים מעל ההר הזה, בדיוק כמו מחשבות שלנו. ברגע אחד הם פה, ולאחר מזה
הן כבר מתחלפות. רואה את העננים האלו נוצרים ומתפוקקים, ואולי מסתכל עליהם בעניין. אבל הוא יודע שהעננים האלו ריקים. אין טעם להשתוקק עליהם או להאחז בהם, וגם אין טעם לפחד מפניהם. כי הרגע הם פה, ובעוד רגע הם מתפוקקים. ככה גם אנחנו רוצים ללמוד להסתכל על המחשבות שלנו. לא לפחד מהם, לא להאחז בהם. נשים לב שהן באות ומיד נעלמות. וכשהן נעלמות, מיד יבואו מחשבות אחרות שיחליפו אותם. וזה בסדר. אנחנו לא נחזים במחשבות, ולא מנסים בכוח לגרש אותם, כי אין טעם. אנחנו פשוט מאפשרים להם להיות, ונותנים להם לעבור. וכמו שההר יציב מול העונות השנה וטבע, ככה גם אנחנו יכולים ללמוד לשמור על היציבות. אנחנו יכולים ללמוד לשמור על יציבות גם ממחשבות שלנו, ולא לתת להם לערער אותנו או לבלבל אותנו. לא לתת להם להפוך למציאות. להבין שמחשבה היא רק מחשבה, כמו ענן שמטייל בשמיים. ועכשיו לסיום, לפני שאנחנו נפרדים מההר שהוא אנחנו, אני רוצה שתחשבו על דבר אחד בחיים שלכם שהופך אתכם ליציבים כמו ההר הזה. זה יכול להיות מישהו, חבר או בן משפחה, או חיית מחמד. זה יכול להיות איזה תחביב שמחזק אתכם. ויכול להיות משהו שאתם יודעים על עצמכם, וזה נותן לכם יציבות וביטחון ברגעים הסוערים. תרגישו איך הדבר הזה ממש מעצב אתכם מבפנים. הוא הופך אתכם להיות הר ששומר על היציבות שלו, גם כשכל מסביב שלו משתנה.
תחשבו רגע על הדבר הזה שמעצב אתכם. ועכשיו אתם יכולים לפתוח את העיניים.